לא, זה לא עומד לה כבר, אל תפחדי, אין לה כלום. יצא לו. את רואה את זה? לא, שימו לה את היד. לא, אל תחצי. אז מה, גרד לה כביכול. וגם אם היא תעבור לה מהחלל של אף שזה יצא לה משם. לא, היא מתעדשת. את צריכה לראות את זה. מה אתה עושה? דני, מה אתה עושה את זה על פה? דני, תבדוק שיעלה לה אותו. תשים לה עוד פעם. היא מה מתעדשת. הוא אמר לה? ללכת? תשאירי לנו את הילדים שלה. מתן. בוא ננקה. שים לה עוד טיפה, כן. דני, תבדוק שיעלה לה אותו. את צריכה לכתוב. תשים לנו טיפה ותשתעל אותו. ארבע פעם נפתח. רגע, מלכי נראה. לכו לה, הוא לא רואה. תחזיקו לו את הראש ולא תראה את החיים. יכול להשתעל. השתעלה אותו. האק, עופר המניאק, עופר אזולאי המניאק. תשתעל אותו. תראה איך הם נלחמים. את רוצה לשתות? תביא לה לשתות. טוב, נתנה לי שליטה. בוא, קח, הנה חברה. הוא נרדם. היי, שוב בנדים. ישראל. איזה בשלב הזה? הוא נרדם. תביא לה לשתות. לא, עזוב אותו. תשתח. הילה יושב. תראי לביתן, תראי לדוקטור. ישראל. יאללה. בפוק זה שלי שבא. יורם, גם אם יש לה, לא יהיה לה שום דבר. כן, אבל זה שדק. זה ירד לה. זה ממש קטן, זה לא איזה כמו שהילד עכשיו ירים, תגיד איזה גדול. זה קטן, איזה קטנה.